רבי יואל מסטמר, הרב שך הספיד אותו. הרב שך הספיד אותו, ובתוך ההספד הוא סיפר סיפור שהאוזניים לא יכולות לשמוע שיש דבר כזה, בן אדם כזה. מלאך, אין דברים כאלה. אין דברים כאלה. סיפר הרב שך, אמר שהוא מכיר את האדמו"ר, רבי יואל מסטמר, שהיה יהודי קדוש עליון, תלמיד חכם, אבל ההשתתפות בצער הזולת שלו הייתה מעל המשוע. הוא סיפר שיום אחד נכנס אליו אחד האנשים הכי מסכנים בעולם, דפק בדלת והכניס אותו, אמר לו, כבוד הרב, מתחנן לפניך. ניגש אליהם שני קביים, רגל קטועה, ניגש אליהם ואמר לו, אני עם רגל אחת, אין לי חיים מהייסורים שאני סובל מהרגל הזאת שנשארה לי. והמצב שרוצים לעשות ניתוח מאוד קשה, והרבה כסף, והוא בוכה. רבי יואל מסטמר שומע את הסיפור, ואתה רואה אותו איך הוא יושב, מה אתה אומר? אני לא מאמין, והוא מתחיל לבכות איתו, לבכות על הרגל. ותוך כדי אומר לו, ואשתי נפטרה. מה? נפטרה? והוא בוכה איתו, ובוכה, באמת בוכה, לא משחק, דמעות. נפטרה, ואין לי איך לגדל את הילדים, אין אוכל, אין שום דבר, המצב בבית ריק לגמרי, והוא בוכה ובוכה. בקיצורם של דברים, הרב יושב ובוכה כמו תינוק. תוך כדי הוא נכנס למגירה, פותח את המגירה, בלי להסתכל מה הוא מוציא, אתם יודעים, אצל הדמורים יש הרבה כסף. הוא מכניס את הידיים, מוציא חפיסה, חבל על הזמן, מי שמקבל פה את החפיסה מסודר. שם לו את זה בלי להסתכל, אומר לו שיש לך רפואה שלמה, במחלה, שתזכה לזיווג שני, תהיה לך סייעתא דשמיא עם הילדים, שלא יחסר לך שום דבר בבית. והשם יברך אותך בכל משאלות ליבך. והוא בוכה ובוכה ובוכה. הבן אדם הזה אומר, אמן, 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 ויוצא החוצה. עכשיו תבין, הוא יושב ובוכה, הגבאי מעבר לדלת שמע את הדיון, סקרן, כן, גבאים האלה נכנסים עם האוזן, שומעים את כל השיחות, סקרן, תוך כדי שהוא יוצא, ההוא עם הקביים, מההתלהבות, כנראה מהשטרות שהוא קיבל, הוציא את הרגל השנייה, עבד על הרב, הוציא את הרץ עם הכסף, כאילו, לא קרה שום דבר, פתאום הוא קולט אשתו, בא רוצות לו, בוא משה, הסתדרת? בטח, ילדים אמרו, יאללה, נוסעים, עשו באוטו ברחוב. תבינו טוב, עבד על הרב, עבד עליו. הגבאי נכנס לרב, מזועזע, כאילו, בוא נע, מה? נכנס לרב, אומר לרב, כבוד הרב, לא תאמין, אתה לא תאמין מי היה צריך, אתה צריך לדעת, יש אנשים שקרנים בעולם, אבל לא קרה. אומר לו, הבן אדם הזה שיש לכם, הקביים, יש לו רגל, הוא רץ פה. הרב, אתם לא תבינו, אתם לא מאמינים מה שאני אומר לכם. באמת? באמת? יש לו רגל? איך שימחת אותי. איך שימחת אותי מסכן, ואני כל הזמן אומר, בלי רגל. איזה יופי, שהוא לא חושב על הכסף כאילו. אומר לו, אמר לך, אשתו נפטרה? איזה נפטרה? מה זה, חיכתה לו שם בחוץ, ילדים עם נעלי נייק. לא תגיד כאילו, הכל יש להם. מה? אשתו לא נפטרה? אתה לי אבן מעלה. איזה יופי, איך שימחת אותי, תודה שאתה מספר לי את הסיפורים האלה. ילדים, הוא לא בכלל נמצא בכסף. רמאי, שקרן, גזלן. הוא כל כך לקח קשה את המצב, שאתה משמח אותו על חשבונו, וזה בסדר גמור. תבינו איזה דרגות, תראו מה זה בין מלאך. זה וירא בסבלותם. הוא לא ראה אותו בתור אחד, כאילו, אם זה היה קורה למישהו פה ורק היו אומרים לו, הוא היה נותן 5 שקל, להוא בלי רגל. 5 היה נותן לו, ורק היה תופס אותו, שיש לו 2 רגליים. בואו לא נתאר, איך הוא נכנס לו לחשבון בנק, הוא היה מורד לו 2 רגליים, ונתנו לו 5 רגל. היה מסדר בין למה, מאיפה זה בא? אתה לא חיית את הצער של השני. אם היית חי שאין לו רגל, והיית נותן לו, אז אנשים מספרים לך שעכשיו יש לו 2 רגליים, אתה היית שוכח מהכסף כי אתה צריך לעלות את הצער שלך. עכשיו אתה כבר לא בצער, יש לו 2 רגליים, ברוך השם, ואתה שחקן כדורגל. שחק במגרש שלא חזור. וירא בסבלותם. האדם חייב להגיע לדרגה להרגיש את השני, להרגיש את הצער שלו, לדעת שיש פה יהודי ועומד מולך, ואם הוא כבר נזקק אליך, תבין אותו.